לצאת מבלבול, מאת סיגל מגן. יום אחד, כשהיה פה קצת בלגן, הגיע ציפור בצבע לבן, ובפיה ענף של זית. זה כמו אחרי המבול, היא אמרה, כשהיה רעש בבית. אבל יש לך כבר מטריה, והגשם יפסיק בקרוב. עוד מעט תוכלי לחבר מנגינות, לרקוד ופשוט לאהוב. יום אחד, כשהיה פה קצת בלגן, הגיע ציפור בצבע לבן, ועזרה לי לצאת מבלבול. ופעם אחת באותו המצב, עזר לי דווקא חתול.